תק. מה? מה? מה עשית בני הרכבת? מה מותק? מים. מים? איפה המים של בניה? אני יש לי. אתה תביא לה? יש לה. מה בניה בנה פה? תראי לי מה הוא בנה. איפה הקבעית? תודה חמוד, כל הכבוד. הנה! הנה הקבעית. בגלל שאני באמת מסמפת אותך, לא הייתי אומר אוהב שלא תתלהביק יותר מדי, אני מסמפת אותך. אני חולק איתך. לא, אני באמת, אני אומר את זה לכולם, אבל אני לא סומך על הרבה אנשים, אז... הדרך היא... אני מצלם דברים שילדים אוהבים. שילדים אוהבים. וילדים, מסתבר, אוהבים מאוד לראות דברים שילדים אחרים עושים. כי הם חושבים אותו דבר. עכשיו, אני כמבוגר בחיים הייתי חושב לעשות את זה. A train from trucks. Video. It's only video. You're joking. And then you put it on YouTube and kids can't, watch it's like not, this? It's not. They watch this. I made. לא יודע כמה את מרוויחה, אבל אני בטוח שזה יותר מחצי. רק מזה, יש לי עוד הרבה אחרים. יותר מחצי. המשכורת. מה המשכורת? אפשר לשאול כמה? לא, אני אגיד לך שאני מרוויח רק מזה, משלו, רק שזה סרטון אחד. One video, למה אני אשאל אותך לגבי המשכורת שלך? אז לא כי אני חטטן, אני לא ישראלי טיפוסי במקרה, זה לא מזיז לי כל כך. אלא, כדי שתביני מה הפוטנציאל